calé Raymond. You lose. תן לי להיות עם רדוקס, תן לי להיות עם רדוקס, בימא שלך. רדוקס, בואי תלו. Fire in the hole! אל תעשה, אל תעשה. אתה לא מרשים, אני אכפת לך. בפלש, שיט, הם במידל, אני בפלש. Fire in the hole! Headshot! מה? כן, אני אגנם. וואו, הוא ניט, הוא ניט. הוא שם בלואה, הוא ניט. יש פה אחד, יש פה אחד, איתן, יש פה אחד. עוד מולטי? הבעיה שזה פרגים על קלאן עם נובים, אתה מבין? זה בעיה להעלות אותם. אין שמירה בלובה, אין שמירה. למה עזבת? גם אני פתחתי את הלבנה. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! אני בפלש. חטפתי דיסי! חטפתי דיסי! זהר, רוק, זהר, הם באים. שלוש ליטים. דאבל קילד. כולם באבר. בן שרמוטה. פגעתי בשלוש, פגעתי בשלוש. Warning, bomb is in place. You lose. Fire in the hole! Man down! Fire in the hole! Fire in the hole! וואי, איזה פיל יוצאתי, ראית? שלוש לוח. קוסמו, אבל הבן זונה שהביא לי דיסי קוסים עם אושלו. יאללה, אני חוזר עם זה. איתן, אני אפר את המידל, איתן, תעשה מידל. איתן, ברצף, ומולטי, ושתי מולטי. Fire in the hole! Enemy down! וכל הזה ששם תוצאה, תן לי אותו, ואתה מחלה את הברפר. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Warning, bomb is in place. You lose. Double kill. You win. Fire in the hole! אני יודע, הוא אמר לי, אמרת לי פואניות. אמרתי לך שאתה הילד הכי מזלי שאני מכיר בעצם. ביג שוט! הוא עשו רעש, כולם שם, לכו. Warning, bomb is in place. נגד איזה קלאן? בריבוק. נגד איופטי. אה, לא, נגד איופטי. הוא לא מת, הוא לא מת, הוא לא מת! הוא לא מת! אתה יודע איך בא לי לעשות פאק של חמי? הפסדתם?